תודה בראש ובראשונה למשרתי ומשרתות המילואים, שכפי שציין שר הביטחון, עזבו הכל, באמת הכל, בלי שום חשבון, ומאז עושים הכל כדי להגן על כולנו. זה מחייב אותנו בעיקר לעשות הכל כדי להיות ראויים. דצמבר 23. השרים סמוטריץ' וגלנט מכריזים במסיבת עיתונאים משותפת על שורה של הטבות ומענקים לאנשי המילואים בעלות של 9 מיליארד שקלים. זו תודה גדולה ללא מעט שרים ששותפים בתהליך הזה, שר העבודה יואב בן צור, שר החינוך, ראש הממשלה כמובן שנותן לנו דירקטיבה מאוד ברורה בעניין הזה וגיבוי מלא. 8 חודשים אחר כך תמונת המצב מורכבת הרבה יותר. חלק מהסכומים הועברו באופן אוטומטי לחשבונות הבנק והשלימו פערים לאנשי מילואים רבים. אלא שסכומי כסף שדורשים הגשת בקשות ובירוקרטיה לא הגיעו, ויש גם הבטחות שלא קוימו. מילואים אני שריונר, עשינו את הקו הראשון בצפון, אחר כך היה לנו סבב שני בעזה, השתחררתי לפני איזה חודש וחצי, ובעיקרון הייתי אמור לסיים את התואר באוקטובר, ובגלל המילואים וכל הדברים הכל נדחה ונמרח. הדוגמה הבולטת ביותר היא של אלפי הסטודנטים שלא פתחו את שנת הלימודים ושירתו חודשים רבים במלחמה על חשבון הזמן היקר בקמפוס. לכל סטודנט או סטודנטית הובטח כי ב-1 ביולי ייכנס לחשבון באופן אוטומטי מענק בגובה שכר הלימוד. כ-11,000 שקלים. לא משנה באיזה מוסד הוא לומד ומה גובה שכר הלימוד. אלינו הגיעו לפלוגה חיילות מהקרן הסיוע ואמרו לנו שכל מי שיהיה מוזן באתר מילואים בתור סטודנט יקבל את המענק, וכמובן שזה לא קרה. אני לא קיבלתי שום דבר בתור סטודנט. ידידיה ממש לא לבד. ב-1 ביולי לא הועבר אף לא שקל אחד לחשבונות של הסטודנטים. במקום זאת הם נדרשו להגיש תפסים לצד קבלות על תשלומים ששולמו בעבר. אז גילו רבים שמי ששילמו שכר לימוד חלקי בין היתר מפני שהיו במילואים, אינם זכאים לכל המענק. וכך גם מי שדחו את התשלום, ויש אפילו מוסדות שלא הוכרו לצורך המענק. הייתי אמור לסיים באזור סוף אוקטובר את התואר, והייתי בשלבים מתקדמים של הכתיבת תזה, ובעצם ברגע שהלכתי למילואים אז הכל התנתק. חזרתי אחרי 5.5 חודשים כשאני צריך להיזכר בכלל על מה המחקר שלי ומה אני עושה, כשמעל הכל יש עדיין טעננה שיש מצב שמחר קוראים לי שוב למילואים. כאן ראוי לציין כי גם עם ההחלטה הסופית של האוצר והצבא שלא לשלם את כל המענק לכולם היא נכונה, ההתנהלות עקומה ופגעה באופן קשה בסטודנטים ובסטודנטיות. זה בכלל לא משנה למי מגיע וכמה. ברגע שאדם יודע שב-1 ביולי אמור להיכנס סכום מסוים לחשבונו, הוא מתנהל בצורה מסוימת ולהפך. הפרת ההבטחה הייתה מכה קשה לרבים. אני יודע על אנשים אפילו שהיו קצת בחובות ובנו על הכסף הזה כדי לחסות, וזה עוד פעם, זה פשוט לא קרה. כמה מילואים עשית? עשיתי עד עכשיו 200 ימי מילואים. כמה זמן יצא לך להיות מורה? תעשה את החישוב, מהשביעי באוקטובר, הייתי בערך חודש וחצי בבית ספר. מי שעוד נפגעו קשות מהמלחמה הם מורים ששירתו במילואים. גם אתה היית במילואים? נכון, גרנית, מעל 150 יום. 150 יום. כן, סבב ראשון בעזה, ארוך, ואחרי זה עוד סבב בצפון, ועכשיו קיבלנו את הסבב השלישי בתחילת השנה. בין הסבבים אתה מצליח לרמד? אז חוזרים לכיתה, וזה שיקום מצד עצמו. המורים גם כך בקושי הצליחו לנהל שגרת לימודים תקינה, ואם לא די בכך, הם גילו שבניגוד לחבריהם שלא עשו מילואים, השכר שלהם לא יעלה. בשביל להעלות את השכר, וזה נכון לכל המורים, יש שתי דרכים. הדרך הראשונה היא ותק, פשוט להיות בבית ספר עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, והדרך השנייה היא השתלמות. השנה, מורים רבים שהיו כל כך הרבה ימים במילואים, לא הצליחו לעשות את זה. ולמעשה, הם נדפקים. יאיר וציבור המורים שהוא מייצג פנו אל מקבלי ההחלטות, במשרד החינוך, באוצר ובנציבות שירות המדינה. כולם היו נחמדים מאוד ואמרו שהם צודקים ושמבינים אותם, אבל בשורה התחתונה, שום דבר. אין שינוי במדיניות, והמורים ששירתו במילואים ייפגעו. במשרד החינוך גם לקח לו זמן עד שהוא הגיב לנו, וגם לקח לו זמן לדעתי עד שהוא הבין בכלל את הסיפור, ואמר לנו, אנחנו הסכמנו להאריך את הזמן, נכיר לכם גם בהשתלמות בקיץ שתעשו, אנחנו מוכנים שיהיו לכם אחוזי ההיעדרות יותר גבוהים, בפועל, בשטח, לא קיבלנו מענה מאף אחד. בעיניי, הדבר הכי חינוכי להגיד לתלמידים, מי שיצא למילואים, להילחם על המדינה, מגיע לו 120 שעות. זה אפילו לא הולך עם כסף. זה נראה לי obvious. כל משרת מילואים שישתחרר יקבל שובר לחופשה לבתי מלון כדי לצאת קצת לחופש ולהתעברר. וזו עוד הבטחה ממסיבת העיתונאים החגיגית שטרם קוימה. בצהל ובאוצר עדיין לא הגיעו להסכמה איך יממשו אותה, ובינתיים לא ברור אם ומתי תצא לפועל. הסווינג, ראשן גטל בסווינג, תרגיל ראשון. נראה שהפגיעה הכלכלית הקשה ביותר שטרם נמצא לפתרון הולם היא זו של בעלי עסקים ועצמאים. אז תרגיל שני. דד-הנג, נתלים על המתח. כאן אנחנו נכנסים לזירה מורכבת מאוד של בירוקרטיה, דוחות ותנאים מסובכים,
אבל השורה התחתונה היא שעצמאים רבים מדווחים כי אינם מצליחים לקבל בחזרה את הסכומים הדרושים להם לשיקום העסק, אחרי אובדן ההכנסה הגדול בעקבות המילואים. מענקים רגילים כמעט ולא קיבלתי. מוכרים לנו כל מיני בירוקרטיות כאלה שאתה נופל על הדברים הקטנים, וזה מעצבן. יכול להיות שיש עשרות מיליוני שקלים שמוקצים לדבר הזה, אבל אם אנחנו לא יודעים איך להגיע אליהם, או אם כל כך קשה להגיע אליהם, או אם אתה צריך ממש להיות בפשיטת רגל בעסק שלך כדי להגיע לקבל אותם, אז חבל על הכסף. וכאן חשוב להדגיש דבר נוסף. קשה מאוד לאמוד את הסכום שיפצה על אובדן ההכנסה של עסק בזמן שבעליו היה במילואים. את הזמן שבו העסק קפה במקום להתרחב ולהתפתח ואת איבוד הלקוחות. אלא שהבעיה המרכזית שנשמעת מבעלי עסקים מתמקדת בבירוקרטיה. המענקים לא תמיד נותנים מענה, אף הם מאוד מאוד מורכבים להבנה, מאוד. ואין איזשהו גורם בצבא שמתווך את זה או מסביר את הזכויות ומה מגיע ומה אפשר לבקש ולדרוש ומה הדרך לעשות את זה. המילואים לכזה משתחרר. יש לו משפחה, יש לו ילדים, מקבלים שני ואוצ'רים. אחד טיפול אישי ומשפחתי, אחד זה טיפול רגשי, זוגי. אנחנו חושבים שהדבר הזה חשוב. ויש גם סיוע רב שתוקצב ולא מנוצל. על פי פרסום בכלכליסט, רק 20% מהסכום שהוקצה לטיפולים נפשיים וזוגיים למילואימניקים יצא מקופת המדינה. יש שמצביעים על הפער הזה גם בהנגשת המידע על כך. משרתי מילואים בסוף לא באמת מבינים לעומק למה הם זכאים. תיקון חשוב לכם, משרתי המילואים, ממש עכשיו. והחלטנו ליצור סרטונים שבעצם סרטוני הסברה פנימיים שמסבירים זכות-זכות, פקודה-פקודה, מה בעצם אנשי מילואים זכאים אליו? אנשי מילואים שביצעו 100 ימי מילואים מהשביל אוקטובר הולכים לקבל 15,000 שקל בראשון למאי, והפקודה ממש פה. עמרי דהן, ששירת גם הוא כמה חודשים טובים במילואים, לקח על עצמו משימה לסייע לכמה שיותר מילואימניקים לקבל את מה שמגיע להם ולהתגבר על הבירוקרטיה. יש הרבה זכויות גם היום שקיימות בשטח שמשרתי מילואים פשוט לא מבינים או לא יודעים, ודרך הסרטונים האלה ודרך היוזמות האלה אפשר להגיע אליהם לכל אחד בצורה של בעצם דחיפה ולדאוג שכל אחד מממש את הזכות שלו. זה מלווה עכשיו בלוגיסטיקה ובבירוקרטיה, ויש הרבה אנשי מילואים שכנראה ייפלו במעלה הדרך פרופר מאירוע של חוסר הבנה. כך או כך נראה שהבעיה האמיתית אינה בתוכנית שהוכנה ל-2024, אלא בזו שלא הוכנה ל-2025 ו-2026. לעצמאים, בעלי עסקים, סטודנטים, מורים ואחרים. אני הגשתי כמה בקשות בתור עצמאית במילואים, שאני הגשתי באופן עצמאי, לא קיבלתי, כל פעם קיבלתי מענה שאני לא זכאית לסיוע. במציאות ביטחונית של עשרות ימי מילואים בשנה למאות אלפי אנשים, דרושה תוכנית אסטרטגית מתוקצבת היטב, פשוטה ונגישה. כרגע אין כזאת, ונראה שזו לא הכתבה האחרונה, שבה ישמעו קולות כאלה. מורים בדרך כלל הם אנשים אידיאולוגיים, שבוחרים את העבודה הזאת לא בגלל השכר ולא בגלל התנאים, אלא כי הם מאמינים באירוע הזה, ולכן הם גם מאמינים שכשקוראים להם, אז קופצים. ולצערי רצינו את הגב של ארגוני המורים, שאמרו אתם צודקים, אבל לא עשו הרבה, ושל משרד החינוך, שגם אמר אנחנו שמחים שאתם קופצים ומאמינים בזה, אבל אנחנו רוצים לראות את זה בשטח, אנחנו רוצים לראות שבמקומות שאנחנו באמת נפגעים, אז מישהו נותן לנו מענה. כולנו כאן, אנחנו נעשה זה עוד 1,000 פעם, אני ישראלית, זאת החובה שלי, אני אתעצב למילואים מתי שיקרו לי ולכמה זמן. הלוואי שזה פשוט לא יהיה כרוך בהשמדה טוטלית של העסק, של כל מה שעבדתי בשבילו, עד למועד המילואים. זה החץ, בסדר, שהיתד שתקענו בבסיס של תקציב המדינה, עולה כמה שעולה, עם כל יתר נסתדר. תודה לכם. הבטחות. ממשרד החינוך נמסר בתגובה לעובדי הוראה ששרתו במילואים, הורחבה האפשרות לקבל זכאות לגמול השתלמות גם בגין ההיעדרות של עד 45% משעות הקורס, כולל משימת השלמה בנוגע למענקים לסטודנטים. הנושא נמצא בטיפול משרדי האוצר והביטחון. ממשרד האוצר נמסר בתגובה, הנושא באחריות משרד הביטחון. משרד הביטחון נמסר בתגובה, הנושא עבר לטיפול אגף כוח האדם בצה"ל. מדובר צה"ל נמסר בתגובה, המרכז הלאומי מתכלי לסיוע וטיפול במשרתי המילואים טיפל בעשרות אלפי בקשות בהתאם להחלטות שנקבעו בתוכנית מגויסים למילואים.